אהלן, פה אני למקרה שתסתבכו במדריך המכתב שעשיתי, עשיתי גם מדריך בווידאו, נכנסתי למסידיה. חכה שהסידיה תעלה, ברגע שהיא תעלה נעשה במובייל סאבסטרייט. נכנס למנהל. אתם רואים פה יש לנו אתם רואים מבצע עדכון חבילות, מנהל חבילות. נחפש מובייל סאבסטרייט, נתקין, לתקן, התקנה מחדש. חשוב לזכור, לא ללחוץ על אישור, לחצות הכנס להמתנה. עוברים לאולטרסנואו. כמובן אני לא צריך אולטרסנואו, אז נעשה לתקן, יהיה לך שם. במידה ועוד לא התקנת, זה הזמן להתקין. עכשיו פשוט לוחצים על אישור כאן. זה הכל, תהנו.